הבוקר השלמנו בהצלחה ניסוי במערכת ח3, המערכת המתקדמת להגנה מפני טילים בליסטיים מחוץ לאטמוספירה. את הניסוי ביצענו בשיתוף פעולה מלא עם הסוכנות להגנה מטילים האמריקאית, שהיו שותפים לאורך כל הדרך בהכנה לניסוי ובביצועו. במסגרת הניסוי בחנו גרסאות חדשות, הן של המיירט והן של מערכת הנשק, וכן בדקנו את מוכנות המערכת לקראת ביצועי ניסוי יירוט באלסקה. מערכת ח3 היא חלק ממערך ההגנה הרב-שכבתית של מדינת ישראל כנגד הגנה מטילים, הכוללת בתוכה גם את מערכת שרביט קסמים ואת מערכת כיפת ברזל. זהו יום חשוב לתעשייה האווירית ולכל העוסקים בהגנה אקטיבית על מדינת ישראל. הבוקר מערכת נשק ח3 שיגרה את המיירט אשר יצא מהאטמוספירה, פילח את החלל והגיע לנקודה אשר יועדה לו כנקודת היירוט. במהלך המעוף שלו, הטיל ביצע את כל השלבים הנדרשים, ואנחנו כמהנדסים, אשר בחנו את התגובות שלו, מרוצים מאוד מאוד מהתוצאות. הניסוי מאפשר לנו המשך